פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. את הרב אברהם חמרה, זכר צדיק לברכה, פגשתי בפעם הראשונה כשהבן שלו התארס עם הבת שלי. לפני כן לא הכרתי אותו. עד שנת 1996 הרב חמרה התגורר בדמשק והיה רבם של יהודי סוריה. רק שהתברר לו שלא נותרו עוד יהודים על אדמת סוריה, הרב יחד עם בני משפחתו עזבו את סוריה לתמיד ועלו לארץ ישראל בלי להביט לאחור. כשנפגשנו בפעם הראשונה, לא תיארתי לעצמי כמה אנשים בעולם חייבים לו את החיים שלהם. למה לא ידעתי? כי יותר ממה שהרב חמרה היה איש צנוע וחייכן, הוא היה שתקן. לא שהוא לא דיבר, כשהיינו נפגשים, הוא היה מדבר הרבה, אבל רק דברי תורה וחידושים על עצמו, על החלק שלו בהצלת יהדות סוריה, הוא מעולם לא דיבר. כבן לעדה הסורית, כשהיינו נפגשים, הייתי מבקש ממנו לספר לי על החיים שלהם בסוריה, על המנהגים שהם נהגו שם, אבל כשהיינו מגיעים לתפקידים השונים שהוא מילא שם, הוא היה צוחק ושותק. בהתחלה לא הבנתי מה כל כך סודי במה שהוא עשה. אבל אחרי שראיתי לפחות 3 ראשי מוסד שבאו להשתתף איתו בשמחות שלו, הבנתי שהרב שאני מכיר הוא כנראה חידה, שכנראה לרב הזה יש עוד צד שאני לא מכיר. מאז נפגשנו לא מעט. כל פעם שניסיתי להוציא ממנו בדל של מידע, הרב היה צוחק בצניעות ושולף עוד חידוש על פרשת השבוע. כששאלתי אותו פעם למה הוא שותק ולמה הוא לא מספר על המעשים שהוא עשה למען עם ישראל, אמר לי הרב בחיוך, אתה יודע אהרון, כשאתה מספר לאחרים על המעשים שלך, הם מכבדים אותך, וכבוד זה שכר. ואני את השכר על מה שעשיתי בשביל עם ישראל, אהרון, רוצה לקבל מהקדוש ברוך הוא, שנאמן לשלם שכר, לא מאנשים. זה נכון אמרתי לו, אבל עשיתי קצת שיעורי בית, וגם אם לא תודה או תאשר, שנינו יודעים שיש בעולם לא מעט אנשים שהיום אפילו קצת מצערים אותך, שלא רק שעשית למענם דבר או שניים, אלא שהם פשוט חייבים לך את החיים שלהם, שאתה סיכנת את החיים שלך בשבילם. אז למה אתה לא מעמיד אותם במקום? מילה אחת שלך והם עוברים לדום. למה אתה שותק? והרב שוב חייך. אני לא מקורי, אהרון, הוא אמר לי. למדתי את זה ממישהו. זה כתוב בפרשת השבוע. בפרשת ויצא, התורה מלמדת איך יעקב עובד בשביל רחל 7 שנים, ואז במקום להתחתן איתה, לבן מכניס לחופה במקומה את לאה, ורק בגלל שרחל נתנה לה את הסימנים, יעקב לא ידע. חשבת פעם, אהרון, כמה כוח נדרש מרחל כדי לשתוק? אנחנו חושבים שהיא שתקה רק באותו ערב, אבל זה לא נכון, אהרון. היא שתקה כל החיים. כשלאה נכנסה לחופה, כשהתזמורת נגנה, היא שתקה. כשללאה נולד בן וללא, היא שתקה. כשיעקב אבינו הושיב על הברכיים שלו את הילדים של אחותה, היא שתקה. ואפילו כשהיא רצתה ילד, היא לא ניצלה את השתיקה שלה כדי לבקש בזכותה מהשם ילד, אלא ביקשה מיעקב שיתפלל בשבילה. היא מעולם לא הזכירה ללאה את מה שהיא עשתה בשבילה. כל החיים היא שתקה. זה נראה לך קל, אהרון. מי כמוני יודע כמה קשה לשתוק. לשתוק הרבה יותר קשה מלדבר. במהלך השנים, סיפר לי הרב, זימן לי הקדוש ברוך הוא לדבר בפני אנשים שכל מילה לא מדודה הייתה יכולה לגרום למותי במקום בלי שאף אחד ידע מה קרה לי. ואני אומר לך, שלמרות שלפעמים קשה לדבר, לשתוק עוד יותר קשה. לעמוד לדבר פנים אל פנים עם נשיא סוריה חאפז אל-אסד, זה גם קשה וגם מסוכן. אבל למרות זאת, זה הרבה יותר קל מלשתוק. זה נכון, קשה לשתוק כשאחרים לוקחים קרדיט על מה שסיכנת את החיים שלך בשבילו. קשה לשתוק כשבמילה אחת אתה יכול להשתיק את כולם. אבל אם רחל שתקה, אהרון, מי אני שאדבר, אמר לי הרב. אתה יודע מה נותן לי את הכוח לשתוק? השכר שרחל קיבלה בזכות השתיקה שלה. כתוב במדרש
שאחרי שמנשה המלך העמיד עבודה זרה בבית המקדש, הקדוש ברוך הוא ביקש להגלות את עם ישראל לתמיד, בלי חזרה. ואז, כך כתוב במדרש, נכנסו לפניו אברהם, יצחק ויעקב, וביקשו רחמים על עם ישראל. אבל הקדוש ברוך הוא לא קיבל את בקשתם. עד שרחל נכנסה אהרון והכל התהפך. וכך כותב רש"י. נכנסה רחל לפניו ואמרה, ריבונו של עולם, רחמי מי מרובים, רחמך או רחמי בשר ודם? הווה אומר, רחמך מרובים. והלא אני גם כן הכנסתי צרתי לביתי, שכל עבודה שעבד יעקב את אבי לא עבד אלא בשבילי, וכשבאתי להיכנס לחופה, הכניסו אחותי לחופה במקומי, ולא די ששתקתי, מסרתי לסימני. אף אתה ריבונו של עולם, אם הכניסו בניך צרתך בביתך, שתוק להם. אמר לה הקדוש ברוך הוא, יפה לימדת סנגוריה, יש שכר לפעולתך, ושבו בנים לגבולם. אתה מבין, אהרון, איזה שכר מקבלים על שתיקה? אברהם, יצחק ויעקב לא היו פחות צדיקים מרחל, הם עמדו בניסיונות, מסרו את נפשם על האמונה, צדיקים גדולים, אבות האומה. אבל למרות הצדקות שלהם, הקדוש ברוך הוא קיבל רק את התפילה של רחל. למה? כי לרחל הייתה מעלה שלא הייתה לאף אחד מהם. היא שתקה למרות שהייתה יכולה לדבר. במדרש הזה כתוב שאנחנו חזרנו לארץ ישראל רק בזכות רחל, רק בזכות השתיקה שלה, ואני אמר לי הרב שזכיתי גם לשוב לארץ ישראל ולהשיב אליה כל כך הרבה יהודים שאני לא אלמד ממנה. לכן אני שותק, כי השכר על השתיקה הוא כל כך גדול שלא שווה להפסיד אותו בשביל קצת כבוד. אלא חברים, שאחרי שהרב חמרה זכר צדיק לברכה נפטר, וראשי המוסד לשעבר הגיעו לנחם, התברר שלרב חמרה היה על מה לשתוק הרבה יותר ממה שחשבו. פתאום התברר שכל יציאת סוריה התרחשה בזכותו. פתאום התברר שכל הנסיעות שהוא ערך לאירופה כאילו לקנות ספרי קודש עבור בני הקהילה, היו רק סיפור כיסוי לדברים אחרים וחשובים. פתאום התברר שמאחורי החיוך והצחוק הצנוע של הרב חמרה הסתתר איש קשוח שמסר את נפשו עבור אלפי יהודים שאפילו לא הספיקו לומר לו תודה. אז אם שכרה של רחל כל כך גדול, שכרו לא גדול? ועוד נקודה לסיום. לפני שבועיים ישב אצלי אביחי וסיפר שהוא איש עסקים מצליח ושהוא התחיל לקיים מצוות ושלא קל לו בכלל, ושהעובדים שלו שרחוקים מאוד מהמסורת לא תמיד מפרגנים ולפעמים אפילו מזלזלים. אבל אתה יודע מה הוא אמר לי? אני לא עונה להם. אני שותק. למה? כי מי כמוני יודע כמה זה שווה. תקשיב סיפור. יום אחד סיפר לי אביחי, הגיעה רואת החשבון שלי למשרד, וליד כל העובדים שלי התחילה לצעוק עליי, שאני לא יודע לנהל, ושאם ממשיך ככה אני אפסיד את כל הכסף שלי. שמאז שהתחלתי לשמור מצוות, היא אמרה, אני ממש מזלזל בכסף, ועוד כל מיני מחמאות מהסוג הזה. אתה לא מכיר אותי, אהרון, אבל בימים אחרים הייתי מייבש אותה אחרי המשפט הראשון, אבל הזמנים השתנו. שתקתי, לא עניתי למילה. למה? כי שמעתי פעם שאם מישהו לא עונה כשמביישים אותו, הוא יכול לברך והברכה שלו מתקיימת. אז כשהיא סיימה לצעוק, אמרתי לה שאני ואשתי מחכים כבר יותר מ4 שנים לילד, והוא לא מגיע, ואני מבקש שהיא תברך אותנו שיוולד לנו בן. האמת, היא חשבה שאני לא שפוי, אבל כשהתחננתי, היא הסכימה. טוב, היא אמרה, שיהיה לכם ילד. את האמן שעניתי, אהרון, שמעו בכל הקומה, ואפילו עכשיו כולי צמרמורת. באותו שבוע, אהרון, אשתי נפקדה. זה יפה, אמרתי לו, אבל אתה זה ששתקת, היא זו שברכז. איך בדיוק הברכה עבדה? נכון, אמר לי אביחי, אבל אני זה שעניתי, אמן. זה נכון, חברים, שלא נעים להתבייש. מאוד לא נעים, אבל מהרב חמרה למדתי שגם מאוד קשה לשתוק. כשמבינים מה מרוויחים, הכל נהיה יותר קל, ואביחי יוכיח. ויהי רצון שיעמדו הדברים לזכות הגאון הרב אברהם בן תרא אסתר, זכר צדיק לברכה. שבת שלום.
פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.